האזינו לשמיים ועד הברה, ותשמע הארץ עם יפי, שרבנו לפני הפטירה שלו. הרב מבריסק פעם אמר שיש לנו שלוש שירות. יש את שירת האזינו, יש את שירת הים, אז ישיר משה ובני ישראל, ויש אז ישיר ישראל, שירת הבאר, עלי באר ענו לה. אז אמרו לו, איך זה יתחלק ככה לפי גודל? אז ישיר ישראל, זה הכי קטן. אז ישיר משה ובני ישראל, זה ככה בינוני. והאזינו השמיים, זה כבר, יש בזה 613 מילים, תרי"ג מילים כנגד תרי"ג מצוות, בהאזינו, ספור, תרי"ג מילים. אז איך זה פעם ככה, פעם ככה? אז הוא אמר להם, פשוט, כשמשה רבנו דיבר לבד, אז יש לו הרבה מה לדבר. כשמשה רבנו דיבר עם עם ישראל, אז זה הרב עם התלמיד, אז זה קצת פחות. וכשעם ישראל דיברו לבד, אז ישיר ישראל את השירה הזאת, זה הכי קצת. אז כן, יש לנו שלושה, ארבעה פסוקים וזהו. אבל בשירת האזינו, ידוע, והזכרנו את זה בשנים שעברו, הרמב"ן כותב, שכל המאורעות שהיו לעם ישראל ושיהיו, הכל רמוז בפרשת האזינו. גם הגאולה. והתלמיד, סיפרנו את זה, שהיה לו תלמיד אחד שקראו לו אבנר, והרמב"ן ראה אותו ביום הכיפורים, אוכל חזיר. ואז אותו תלמיד אמר לרמב"ן, כמה קריטות עברתי, כמה איסורים? אז הוא אמר לו, אז אמר לו, לא הרב, זה ככה וככה. התחיל להתווכח איתו, כמה עבירות הוא עבר. אז הרמב"ן מאוד הצטער וככה, כאילו איך הוא הגיע לזה התלמיד הזה? אז התלמיד הזה אמר לו, הרב, זה אתה גרמת לי. אמר לו, אני? אמר לו, כן, כי אתה פעם אמרת לי, פעם שמעתי ממך שבפרשת האזינו, כל המאורעות כתובים בהאזינו. אני לא מאמין, איך בפרשה כזאת קצרה, כל הדברים כתובים בהאזינו? אמר לו, ועדיין אני עומד במה שאמרתי, שכל מה, כל, לא רק מה שהמאורעות הכלליים לעם ישראל, כל מה שקורה לבן אדם פרטי, הכל כתוב בפרשת האזינו. אמר לו, ועדיין אני עומד בזה. אמר לו, אז איפה כתוב, מה שעליי? אז הרמב"ן כתוב שעמד ככה כשעה, ואחר כך אמר לו, כתוב, אמרתי, אף אהם אשביטה מאנוש זכרם. אף אהם, האות השלישית, א', פי, א'. האות השלישית זה א', השביטה, האות השלישית, א', ש', ב', זה ב'. מאנוש, מ', א', נ', זה האות נ'. זכרם, ז', ח', ר', ר'. האות השלישית, אף אהם, השביטה מאנוש זכרם, זה אבנר. הנה אמר, אתה רואה? ככה קראו לו אותו תלמיד, אבנר. הנה, אתה רשום פה, אף אהם, השביטה מאנוש זכרם. אז הוא ככה נבהל, שהנה באמת זה כמו שהרמב"ן אמר. אז אומר לו, ומה יהיה איתי? והנה כתוב, השביטה מאנוש זכרם. זה מה שיהיה עם אותו תלמיד. והדברים נכנסו בליבו כערס של נחש, והוא לקח סירה ומשוטים, הפליג בזה בים, ולא נודע מה קרה איתו. ובאמת זה מה שקרה איתו, השביטה מאנוש זכרם. אז הרמב"ן אומר, הכל כתוב בפרשת האזינו. רמז יפה יש כאן, האזינו השמיים ועד הברה, משה רבנו לפני שהוא נפטר, אז הוא מתכוון לרמוז לעם ישראל, אתם רוצים ברכה. מה הצבא שאני יכול לתת לכם? מה המוסר לדורות שאני יכול לתת לכם? יש כאן שני דברים, האזינו השמיים והדברה ותשמע הארץ עם רפי. השמיים, כתוב שהקדוש ברוך הוא עושה שלום במרומיו. עצם מעשה השמיים זה שהקדוש ברוך הוא הרכיב אש ומים. זאת אומרת, הוא לקח שני נוגדנים, שני דברים שהם נוגדים זה לזה, והוא הרכיב אותם יחד. למה? השמיים לא פצו פה ולא אמרו כלום. רוצים לעשות רצון השם, הקדוש ברוך הוא עושים רצון קונם, הקדוש ברוך הוא אמר, כי הוא אמר, ויהי הוא ציווה ויעמוד. איי, אבל אש ומים לא הולכים ביחד. לעשות רצון השם הם מסכימים. יותר מזה אומר רבי יונתן אייבשיט ביער ודבש, השמיים זה לא רק שהם הסכימו להיות אש ומים יחד. הוא אומר, זה לא, אין, לא, לא רק בשמיים יש את הדברים האלה. הוא אומר, גם פה אנחנו רואים שיש באדמה, יש יש הדברים, כל דבר מורכב מכמה יסודות, מארבעה יסודות. אז הנה אתה רואה, לא רק בשמיים יש שלום בין הדברים. זאת אומרת, בשמיים אנחנו רואים שהמים העליונים, הטבע של המים זה ליפול, הם עומדים. הנהר דינור, נהר דינור זה נהר של אש, והפסוק אומר בדניאל שהוא נשפך על ראשי החיות, אבל בדרך כלל האש עולה, האש לא נשפכת, אבל כאן בשביל לעשות רצון השם, אז האש עושה את ההפך שלה. בדרך כלל הטבע של האש לעלות, וכאן בשביל לעשות רצון השם, אז היא נשפכת. זאת אומרת, אתה רואה מה זה, מה שכתוב, עושה שלום במרומיו, וברחמיו יעשה שלום עלינו.
הקדוש ברוך הוא עושה שלום במרומיו, איך הוא עשה שלום? לא רק שהוא הרכיב אש ומים, הוא גם עשה שהדברים שהם עושים ההפך מהטבע שלהם, המים במקום ליפול הם נשארים, האש במקום לעלות היא יורדת. אומר ככה גם, הקדוש ברוך הוא יעשה עלינו שלום, וייתן לנו את הכוח הזה והאפשרות לעמוד ככה, לעמוד בגבורה, לעמוד, ולא לעשות את הדבר שהוא מנגד לנו. אז האזינו השמיים, השמיים זה הסמל של הדבר שהוא אש ומים שמנגדים אחד לשני ואף על פי כן הם עומדים. אמר להם משה רבנו, תדעו לכם אתם רוצים ברכה לפני שאני נפטר, זה הברכה, האזינו השמיים. קודם כל תסתכלו על השמיים, השמיים זה הסמל של דבר שהוא עומד, אפילו שזה אש ומים, אפילו שזה דברים שהם מתנגדים אחד לשני. ודבר שני, ותשמע הארץ, תיקחו מוסר מהאדמה, תראו האדמה הזאת היא כמה שדורכים עליה וחורשים אותה והופכים אותה, נכון, עם הקומביין דורכים עליה וכובשים אותה וסוללים עליה כבישים, היא ככה עלובה, וכל מי שבא ברוך הבא, מי שבא סובלת אותו. ככה גם, ככה גם, ככה גם האדם צריך להיות, ותשמע הארץ, זה ותשמע הארץ, שהאדם יהיה ככה, תהיה סבבה. אז אמרו לי איזה משפט, אז אמרו לי איזה משהו, אז אמרו, נו, אז מה יש אם אמרו, אז מה יש? אז מישהו פגע בי, מישהו אמר לי, מישהו ככה, מה קרה, מה? זה הדבר שהאזינו השמיים, אנחנו יצאנו מיום הכיפורים, והזכרנו איזה שבוע שעבר, השלה הקדוש אומר, שעשרת ימי תשובה מתחילים עכשיו. למה? אתמול ראיתי את זה ביום, ביחזקאל בפרק מ', אז רשום שמה, היה דבר השם אליי בראש השנה בעשור לחודש. זאת אומרת שאת ראש השנה הוא קורא ליום הכיפורים. אז מתי עשרת ימי תשובה? עכשיו. ככה אומר השלה הקדוש. והושענא רבה זה יום הכיפורים. והחתם סופר נפטר בקפה בתשרה. החתם סופר אמר, עברתי את ראש השנה. הוא אומר, בראש השנה יצאתי זכאי בדיני. עברתי את יום הכיפורים, ביום הכיפורים יצאתי זכאי בדיני. הוא אומר, בהושענא רבה לא עבר. בהושענא רבה הפתקה לא נמסרה, ואז הוא נפטר בקפאים בתשרה. זאת אומרת, יום הפתקה זה היום החותם האחרון, זה קפאים בתשרה. הנה, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא תיהר אותנו, זרק עלינו מים טהורים, נטהרנו, לפני השם תטהרו. עכשיו זה הזמן של הפרעון החובות, אנחנו צריכים לפרוע לקדוש ברוך הוא את הדברים הקטנים שקיבלנו. זה השמיים, קצת להיות כמו הארץ, זה הדברים שהם הביאו לנו את הברכה. זה מה שמשה רבנו אומר לעם ישראל, האזינו השמיים, תשמע הארץ. גם אם זה דבר שמנגיד לך, גם אם זה דבר שלא נוח לך, תהיה כמו הארץ, תהיה ככה. זה הדבר אחד. בהמשך, ונסיים בזה, כתוב, עצור תמים פעולו ככל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עבד, צדיק וישר. זה היסוד האמונה של כל אחד. אנחנו יוצאים וצדיק באמונתו יחיה, יצאנו מיום הכיפורים, אבל להאמין שעצור תמים פעולו ככל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר. אומרים שכשבן אדם מסתכל על החותמת, אז אתה רואה את כל הכיתוב הפוך. אז נראה לך איזה חותמת זאתי. זה בן אדם שלא יודע להכין חותמות, יכין חותמת כזאתי. אדוני, אתה הפוך. תחתום, תראה שהיא ישרה. כן? כתוב, כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. כשבן אדם עומד, ובן אדם עומד מול השני, אז הימין שלך מכוון כנגד השמאל שלו. השמאל שלך מכוון כנגד הימין. אז כשהוא עושה לך משהו, אתה חושב, אוף, זה השמאלי הבן אדם הזה, הוא עושה לי דברים של שמאל, הוא עושה לי דברים לא טובים. תהפוך את עצמך, תהיה לידו קצת, תראה שכל מה שהוא עושה לך זה ימין, זה לא שמאל. למה אתה חושב עליו הפוך? ככה כשהקדוש ברוך הוא מביא משהו לבן אדם, הוא חושב, אוף, זה לא הלך לי טוב, זה לא הלך טוב. אדוני, אתה הפוך. תהפוך את הראש שלך קצת, תסתכל שכל מה שהוא עושה זה טוב. אנחנו בסוכות מסככים עם מים, הפסולת, עם גורן ויקב, בשביל להראות לך, תראה, הפסולת, גורן ויקב, זה המצווה. זה עושה לך את הצילה דמאמנותה. כך אתה מביא לך את ההשראה של השכינה. עם מה שאתה חושב שזה לא טוב, זה מביא לך את הברכה. לא אמור לך לסכך עם דינרים ולא עם, עם מפות כאלה. תסכך עם מה שאתה חושב שזה פסולת. דווקא הפסולת הזאת, זה מה שטוב. סיפר איזה יהודי אחד, שאומר, יש אדמור בבני ברק שכל פורים מגיעים אליו קבוצה גדולה של חסידים, אומר גם עמך בית ישראל, עשירים ועניים, ממש, אומר, כולם מגיעים, עומדים בתור, וכל אחד בתורו מקבל את הברכה שלו. אומר, יש איזה עני שם, שכל שנה מגיע לאדמו"ר, ואין לו מה להביא לאדמו"ר,
אבל הוא מבקש מהאדמו"ר, והאדמו"ר נותן לו. אומר, הוא רואה, האדמו"ר נותן לו, בעין יפה הוא נותן. הוא לא מתבייש לבקש אותו, אני באמת מטופל בילדים, נותן לו, טוב. אומר, שנה אחת, פורים, האולם היה מלא, וכולם מחכים, כולם עוברים כבני מרון, מגיעים לאדמו"ר, ועכשיו האדמו"ר ראה מרחוק שהעני הזה עומד בתור, צריך לתת, אין לו שום, אין לו מה לתת לו. אומר, הוא יגיע לפה, הוא יבקש, נגד לו אין לי, ועכשיו שאני משקר עליו, שאני זה, התפללתי, ריבונו של עולם, ואין יבוא עזרי. תוך כדי שהם מדברים, שהוא ככה, יש קבלת קהל, אנשים וזה, אז אומר, הוא ראה מרחוק מישהו שהגיע אחרי העני הזה, ואומר, הוא גביר גדול, ובדרך כלל כשהוא בא לאדמו"ר, אז הוא נותן לו מעטפה שמנה. הוא אומר, כשהוא קרא לאדמו"ר, לגביר הזה, אמר לו, בוא, אם האדמו"ר קורא למישהו, כולם שותקים, אתה אין, הקדימו אותי, יאחרו אותי. מי אומר לך מה תעשה, ואין מי אומר לך מה תפעל. קרא, לא? שלום לכם, פורים שמח, אחרי חלן פורי, ברך אותו וזה, והוא באמת אומר, הוציא מעטפה שמנה, נתן לאדמו"ר, שם בצד. אחרי זה, ממשיכים כל אחד בתורו, הגיע התור של העני הזה, האביון הזה אומר לרבי, פורים שמח, שיהיה לרבי אריכות ימים ושנים, בטח שיוכל לתת לו עוד, ואחר כך אומר לרבי, הרבי, באמת, אני מטופל בילדים, והשנה היה לי הרבה הוצאות, ומה שהרב יוכל לתת לי זה ממש יעזור לי, ובקיצור, הוא שפך לו, ואז האדמו"ר הוציא את המעטפה שהוא קיבל לפני כמה דקות, ונתן לו. אחרי שהוא נתן לו, אז הוא אומר לאדמו"ר, אומר לו הרב, אני צריך להגיד לרב, אני רוצה להגיד את מה שיש לי על ליבי. אני תמיד הייתי בא לפה ואני הייתי בטוח שפה אין אפליות. קטון וגדול שם הוא, הרב לא מקדים עשירים ולא... והיום אני התאכזבתי. אני רואה בן אדם מגיע מאוחר, אני מחכה כמו כולם, פורים גם אצלי, לא רק אצלו. הוא מגיע אחריי, הרב קורא לו. בגלל שיש לו כסף, הרב מקדים אותו? הוא אומר, תראו מה זה. אתה טיפש אתה, הוא לא ענה לו. אני לא יודע, אם לא הייתי מקדים אותו, לא היה לי מה לתת לך. אם בן אדם לא יכול להבין מה שבן אדם עושה, מה שבן אדם השני עושה, בן אדם יכול להבין כמה עמקו מחשבותם של הקדוש ברוך הוא, כמה הוא עושה דברים לטובתנו, ואנחנו חושבים, תשמע, זה לא בסדר מה שהוא עשה. למה לזה הוא נותן ולי לא? למה הוא הקדים פה את זה ואותי לא? עצור תמים פה או לא, כי כל דרך אב משפט, אין אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא, זה האמונה הזאת שאנחנו צריכים לחדד אותה ולראות את זה. האמונה במבחן המעשה, ככה ברוך אמר לי בתחילת השיעור. ואז נזכה בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ישפיע על כולנו שפע של ברכה וישועה, וכל אחד ימלא משאלות ליבו לטובה ולברכה, ונזכה לבדקת הבא ולשלם טובה ומבורכת. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. אני אמן הקשה אומר, זה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל.